לרובנו סוף השבוע האחרון היה כולו מצה, אבל לתושבי עוטף עזה החג הזה הזכיר לנו שבכל דור ודור עדיין באים לחלותנו. 13 חיילי צה"ל נפגעו ערב הסדר בפעולה מורכבת ומתוכננת היטב של חוליית מחבלים במסוף קרם שלום. אנחנו אומרים בוקר טוב לחבר קיבוץ קרם שלום, עמית כספי, ולאלוף במילואים, אלוף מילואים יוסי פלד. בוקר טוב לשניכם. בוקר טוב. לפני הכל אנחנו רוצים להתעדכן במצבם של החיילים הפצועים עם דוקטור ז'ילבר צבג, סגן מנהל בית החולים סורוקה. שלום, בוקר טוב דוקטור. בוקר טוב. אנחנו רוצים להתעדכן במצב הפצועים כאמור, כמה הפצועים עדיין מאושפזים אצלכם? כעת מאושפזים בבית חולים סורוקה עדיין 6 פצועים. אחד מהם בינוני קשה, עדיין בטיפול נמרץ אחרי סדרה של ניתוחים. ו5 פצועים יותר קלים שמאושפזים במחלקה אורתופדית ובמחלקה כירורגית. ממה הם סובלים רוב הפצועים? מאיזה סוג של פציעות? רובם סובלים מפציעות חודרות מסוג של רסיסים, ויש גם כמה נתונים שמעידים גם שהם היו מעורבים בפיצוץ. כמה הם מספרים? כמה קרובים הם היו שם לפיגוע, לפיצוץ עצמו? בפרט אנחנו לא כל כך נכנסים לפרטים האלה. אם הפצועים מטפלים בנושא הרפואי, יש אנשים מצוינים שמטפלים בכל הנושאים האחרים. אבל על סמך הפציעות עצמן אפשר לתאר שהם היו קרובים מאוד. היו קרובים, מספיק קרובים בשביל להיפצע. כן. המשפחות מלוות אותם, נמצאות בבית החולים במשך כל הזמן הזה? אכן, כן. משפחות נמצאות, מלוות, מקבלות גם תמיכה מהאנשים של בית החולים סורוקה. יהיו פצועים שהשתחררו היום? אני מקווה שכן, אמורים להשתחרר אולי 2, אנחנו נראה את זה במשך היום. אוקיי, אנחנו מאחלים כמובן החלמה מהירה לכל הפצועים ומחזיקים אצבעות לפצוע הקשה שיחזק מעמד ותוכלו לטפל בו בצורה הטובה ביותר. תודה רבה לך. תודה רבה ומועדים לשמחה. מועדים לשמחה. כן, אנחנו רוצים לדון באמת בסוף השבוע הזה, שבהחלט אפשר להגדירו אולי כנס. תכף ננסה להבין מה קרה שם ואיזה לקח אפשר ללמוד מהקרב האחרון הזה. אבל עוד קודם לכן רוצים באמת לשאול אותך, יושב איתנו כאן עמית כספי, חבר הקיבוץ, חי כבר בקיבוץ כמה שנים? 4 שנים. 4 שנים, משפחה? 2004, נשוי, אישה, 2 ילדים. בן 8, בת 5.5. בשעה 6 בבוקר התחלתם לשמוע? 6 בבוקר, פיצוצים. נפילות ראשונות, כולל הפיצוץ של הרכב הראשון שפרץ את המחסום. כמה זה קרוב אליכם? המחסום עצמו נמצא במרחק של פחות מקילומטר מאיתנו. נמצא על שטח הקיבוץ בעצם, על השדות. האירוע לווה בירי מאוד מסיבי של פצמרים, ירי מאוד חזק על הגזרה. אנחנו בדבר זמן שכחצי שעה ספגנו לפחות 13 פגיעות בתוך הקיבוץ. בתוך הקיבוץ עצמו. בתוך הקיבוץ. כשאנחנו בעצם מורגלים, כאשר יש ירי, אנחנו לוקחים את הילדים ושמים אותם בממד, יחד עם האישה כמובן. יש לכל בית חדר ביטחון, מרחב מוגן, וכאשר הירי הוא מסיבי ואנחנו משערים שזה כיסוי לפעולה אחרת, אנחנו חברי כיתת כוננות. לוקחים נשקים, לוקחים אפוד, ואנחנו יוצאים החוצה לשטח. ככה אתה עשית? ככה עשינו, תחת אש יצאנו החוצה, בעצם לסייר בקיבוץ, מתוך הנחה שייתכן וישנה חדירה לתוך הקיבוץ. זאת אומרת, זו באמת את ההערכה שלכם. ברגע ששמעתם כל כך הרבה הפגזה כזו כבדה, תיארתם לעצמכם שמדובר כאן באירוע שהוא גדול יותר ממה שאתם שומעים. אכן, הערכה שלנו, וגם הערכה של הצבא שנמצא איתנו בקשר, דרך הרכז ביטחון, הרבש"ט שלנו. תתאר לי, אתה אומר שמתחילה ההפגזה הזו, ואתה פשוט לוקח את הנשק ויוצא לאן? מה אתה עושה? אנחנו מתורגלים, אנחנו עוברים אימונים גם במסגרת הצבא וגם במסגרת הקיבוץ של תגובה במקרה כזה. אנחנו, יש לנו נקודת כינוס, אנחנו חוברים לחיילים שחיים בתוך הקיבוץ, ישנם מספר חיילים שחיים בתוך הקיבוץ, אנחנו חוברים אליהם, okay. ואנחנו מתחילים לסייר בקיבוץ ולבצע את הפעולות שנדרשות באותו רגע בהתאם להערכת המצב. כרם שלום עלה לתודעה הציבורית, אפשר לומר את זה כך, בחטיפתו של גלעד שליט. האירוע אתמול הזכיר באיזשהו אופן, החזיר אתכם לאותו מצב? בהחלט. מבחינת הרעש, ההפגזה בבוקר, בתחילת האירוע,
זה בהחלט הזכיר. המצב היה אותו מצב, ובעצם המצב הוא מצב בלתי ידוע. אנחנו בעצם יוצאים החוצה, כשחשוב לציין, הרפל מאוד כבד, דווח ראייה של משהו כמו 50 מטר, כמו גם הבוקר כשקמתי. זה מצב שבעצם מאפשר למי מי שרוצה לחדור חדירה, במצב שאנחנו קשה לנו לזהות. האיום הוא גם איום אילי דרך גדר, וגם איום תת-קרקעי מבחינת מנהרה. אלו התרחשויות, תרחישים שבהחלט אפשריים, ואנחנו איתם צריכים להתמודד. כן. איך הילדים מתמודדים עם מצב כזה, עם רעש כזה, עם סכנת חיים כה חמורה? הילדים כילדים, לשמחתנו לפחות, אני מניח, שמבחינת סכנת חיים הם לא מרגישים את זה, כי הם לא מבינים את גודל האחריות או גודל הסכנה. ובאירועים כאלו אנחנו גם משתדלים שהם ימשיכו לישון, אנחנו פשוט מעבירים אותם לחדר והם ממשיכים לישון. הם משנים בהחלט בחדר ממוגן, למרות שהרעשים נשמעים חזק. ואיך נראה אצלכם הסדר? ליל הסדר? שמח מאוד. אנחנו מבחינתנו, כאשר נגמר האירוע, נכנסים לשגרה מלאה. מלאה, למרות שהפעם לא היה חשמל בגלל האירוע, מספר שעות גם אחריו, עדיין השגרה היא שגרה מלאה. הסדר היה מאוד שמח. בסדר עצמו כבר היה לכם חשמל? היה חשמל, mm-hmm. כן, הוא חזר בשעה 4 אחרי הצהריים. מאוד שמח. היה לנו חשוב, למרות שקיבלנו הזמנה מקיבוץ שכן, מקיבוץ בערי, לחגוג את הסדר אצלם, אנחנו העדפנו לחגוג אצלנו, היה לנו מאוד מאוד חשוב, ואולי גם מבחינה סמלית, לחגוג בבית, זה הבית שלנו, כן. אין בית אחר. אני רוצה באמת לפנות אליך, אלוף במילואים יוסי פלד. הזכרתי כאן את חטיפתו של גלעד שליט, כמעט שנתיים חלפו מאז, היה ביוני האחרון, אם אני לא טועה, ביוני לפני שנתיים, ומדברים עכשיו על איזשהו כישלון מודיעיני, בגלל שלא הצליחו לחזות את ההתקפה הזו. התגובה של צה"ל היא מבחינתך נס, או שנלמדו המסקנות? כל לחימה צריך גם קצת מזל. אבל בדרך כלל זה החלק הקטן, אני מניח שצהל עשה, אני מניח, במבחן התוצאה, אני חושב שצהל עשה את ההכנות, לא דווקא נקודתית לאירוע הזה, כי כנראה לא ידוע לאירוע הזה שהוא התגלגל. ואני חושב בכלל, כשמדברים על אירועים המתמשכים בדרום, אני חושב שאי אפשר שלא להביע הערכה, באמת, הם נמצאים שם בתנאים בלתי אפשריים. עכשיו אני מדבר על לוחמים. ממה שאני יודע, גם יש הישגים לא קטנים. אי אפשר גם להתייחס שיושב לידי, כן. בחור שגר עם משפחתו. בחזית, לגמרי. כן, ילדים תחת אש, זה ילדים תחת אש, ואני לא מתבייש להגיד את זה. נדמה לי שזה ציונות לא משמעותה. זה, קודם לפני, שוחחתי איתו קצת, מי בא, איך בא, איך חיים, אני מלא התפעלות. אגב, לטעמך, המדינה נותנת מספיק מענה, מספיק הגנה לכל התושבים האלה, מקבלים את מה שהם זקוקים? אני חושב שאנחנו, לצערי, אנחנו נמצאים בתוך תפיסת עולם שגויה של עצמנו שנים. צריך לזכור, האירועים בדרום, שדרות הייתה הסמל לזה, זה לא חודש, לא חודשיים, זה שנים. כלומר, שלא השכלנו עדיין לשבור את המשוואה הזאת שבדיוק כרם שלום, כן, מסבן אותה. כן. יושבים מצד שני, אנשים יורים בהכוונת מכוון לתוך יישובים אזרחיים, ואנחנו עם העקבות המוסריות שלנו, יש לנו מגבלה. את המשוואה הזאת חייבים, כן, לשבור אותה. ובקיצור, מה שצהל עושה זה באמת יוצא מן הכלל. לזה צריך להוסיף את הפגיעה בכל המנהיגות. Mm-hmm. שלא יעשו הפרדות בין מנהיג פוליטי למנהיג, אין דבר, כן, כזה בארגוני טרור. הלחץ הכלכלי, הפגיעה, אני הייתי בכל מקום שממנו יורים על יישובים אזרחיים שלנו, הייתי מודיע שזה הפך למטרה, כן, ולפגיעה, כן, שלנו. אני רוצה לחזור לפעולת מה, ואולי לתפיסה ההגנתית של צה"ל, שכרגע אולי לא עובדת, ככה גם נשמעים קולות מתוך הצבא. כדאי ללמוד, ללמוד מההיסטוריה שלנו. שאומרת? לפני הרבה מאוד שנים, הרבה שנים לפני קום המדינה, מכל מי שלמד היסטוריה זוכר את המושג יציאה מתוך החומות. היהודים הסתגרו בתוך החומות, ובשלב מסוים מסתבר שחייבים כדי להתקיים לצאת החוצה. וזה אומר? זה אומר שצריך לעבור למצב שאנחנו נהיה הרבה יותר יוזמים מאשר מתגעים. אבל לאו דווקא אותה פעולה רחבה, לא, עמוקה, לא, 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 ש... זה שגיאה, זה שפתם מים בססון. כן.
לא, לא, זה פשוט שגיאה או ניסיון להתאפס באיזה מהלך קסם, הפעולה היבשתית הגדולה תפתור את העניין, לא, אני בכלל לא בטוח, אני גם לא פוסל אותה, אבל הנקודות היא להמשיך את הפעילות של צהל הגלויה והחסויה, לפגוע במנהיגות באשר היא של החמאס, לחץ כלכלי נוסף בכל המובנים, ואני יודע שהעולם יצעק, אין לנו ברירה, אנחנו צריכים לצאת את זה. ודבר, שני נקודות אחרונות, אחד, כל מקום שיירו על אזרחים יהפך למטרה לפגיעה שלנו כתגובה. ודבר אחרון, נדמה לי, ואני מאוד עזר כי אני לא יודע הכל, יש פה אינטרס משותף לנו ולמצרים. האיום של החמאס, שהוא בעצם ארגון בת של האחים המוסלמים, שהוא האיום הכי גדול בתוך מצרים. לסיום יוסי? במקום להתנגח עם המצרים, נדמה לי שפה שיתוף פעולה שקט, יכול להביא ליעילות הרבה יותר גדולה. אוקיי. ממש מילה שלך לסיום, עמית, כרם שלום הוקם הרי על תארת הדו-קיום ועל השלום, אפשר להגיד שאתם קיבוץ מאוד שמאלני בדעותיו. איך אתם מתייחסים עכשיו למצב? אני חייב להעביר, הקיבוץ, אותו קיבוץ שמאלני שידוע, הוא קיבוץ שנסגר ב-94. אנחנו הקמנו מחדש קיבוץ ב-2001, על ידי משפחות שהגיעו מכל מיני מקומות בארץ בלי קו מקשר. עדיין, לעומת זאת, כשגרים באזור הזה, אי אפשר שלא להפך לציונים אידיאולוגיים, כי אנחנו חיים את המצב, אנחנו מרגישים את השטח, אנחנו צופים מקרוב, משורה ראשונה, במלחמת הקיום של המדינה. סליחה, שאני קצת צוחקת, אבל פה אני איזה שביל של מים על השולחן. ולמרות הכל, אני חייב לציין שאנחנו עדיין, למרות המצב, למרות כל מה שנאמר, יש לנו חיים אולי יותר טובים מרוב אזרחי המדינה. עמית, אנחנו נסיים בנקודה הזו, האופטימית. ואיחולי החלמה לחיילים, גדוד הסיור הבדואי, שעושים את עבודתם קודש. תודה רבה לשניכם שהגעתם בבוקר לאולפן. אנחנו רוצים להפסקת פרסומת.